טוב. טוב, זה מתאים, התורה שלנו פה יסוד של המלכות. איפה הוא תורה בעצם? בואו נתחיל להיכנס ניכנס לפסקה ג' ואז נראה ככה, אולי נחזור אחורה קצת מהפקדים. מי שזכה לחרב הזה צריך לדע איך ללחום עם החרב, שלא יטה אותה לימין ולשמאל, ושיהיה קולע לשערה ולא יחמיא. וזה אי אפשר היה לדעת בחינות משפט, כי משפט הוא עמוד עד אמצעיתה, אמצעיותה. היינו שקולע עם כלי זה אינו אל המקום הצריך ואינו מטה לימין ולא לשמאל אלא לאמצע. וזה בחינת יחלקי דבריו במשפט, ובשביל זה קיבל יוסף את הבכורה דווקא מיעקב, כמו שכתוב, אני נתתי לך, כן, שכם אחד על אחיך. שזה בעצם הפסוק שהוא אמר קודם, כן? אני נתתי לך שכם אחד על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. כן, שזה בעצם אותו, מה שדיברנו קודם, מה שהוא אמר בפסקה א', חרבי ובקשתי זה תפילה ובקשה. ואני נתתי לך, אני דייקה שהוא בחינת משפט. כי חוק לישראל הוא בחינת ברית. כן, אני, שהוא בחינת משפט, הכוונה שיעקב. יעקב זה אני, שנותן. זה יעקב שהוא בחינת משפט. וזה כי חוק לישראל הוא בחינת ברית, כמו שכתוב, חוק בשארו שם. משפט לאלוהי יעקב. היינו שצריך יוסף לקבל זאת אחרת בבחינת משפט, כדי שיחלקל דברה במשפט. וזה משפטיך למלך תן, שמשיח יקבל מבחינת משפט. טוב, אז רק בשביל קודם כל שנבין את התהליך, אז אנחנו בעצם מדברים על הנושא המרכזי שלנו זה תפילה שיש לה כוח, נכון? תפילה שיכולה לפעול, שיכולה להיות, לפעול בעולם ולהיות מדויקת ומכוונת, קראנו לזה תפילה של משיח, תפילה משיחית, כן? ובשביל לקבל, עכשיו בעצם, בשביל בשביל לקבל את הכלי, כלי זין הזה, כן, שזה התפילה, אז אנחנו מקבלים את זה על ידי בחינת יוסף, שזה שמירת הברית. וכשאדם שומר את הברית, שכן, יש לו את בחינת יוסף, אז הוא מקבל את הבכורה, שהיא בחינת עבודת התפילה, שיש בה פי שניים. שפי שניים זה חרב פיפיות, שיש בהם שפחו של מקום ושאלה צריכה. חרב פיפיות בידה. שתי פיות. כן, שזה שפחו של מקום ושאלה צריכה. אז רק בשביל סתם שיהיה לנו את התהליך, את המבנה שיש פה, אז המבנה זה שיש את החרב. בשביל לקבל את החרב, אני צריך שיהיה לי בחינת יוסף, שיהיה לי שמירת הברית. שיש לי שמירת הברית, יש לחרב שתי פיות. כן, שזה במקביל, כן? יש לחרב שתי פיות, שזה שבחו של מקום ושאלה צרכה. והשלב הבא, זה אחרי שאני זוכה לחרב, אז את לא בטוח שאני יודע איך להשתמש בה. בשביל לדעת איך להשתמש בה, אני חייב שיהיה לי בחינת משפט. בסדר? זה המהלך המבנה, כן? משפט זה מישור מאזניים, שזה יכול להיות ככה? זהו, שאלה טובה. אז בואו, אולי נתחיל לגעת בזה קודם כל. מה זה משפט, כן? יש את מה שאתה, ההצעה שלך, שזה מה שאתה אומר, שזה בעצם, וזה גם הרמז שיש פה ליעקב, כן, משפט לאלוהי יעקב, שיעקב הוא התפארת, שהמשפט הוא בעצם מגיע משם, ושזה בעצם מדובר על איזשהו, איזשהו סוג של נקודת איזון כזה, כן? אבל לכאורה, המשפט הוא קודם כל תהליך, והכלים המרכזיים של המשפט זה היכולת להתבונן, ולכן זה גם מאוד מאוד קשור ליסוד המשפט, כן? ליסוד ול... זה בעצם יוצא מהתפארת, עוד שנייה נבין את זה, כן? אבל... כן, למה זה קשור ליסוד? כי בעצם... אתם יודעים, אולי נקרא עוד קצת מפסקה ד' כי פה בעצם רבי נחמן אומר על ידי מה זוכה לבחינת משפט ואז בעצם מזה יהיה לנו.
על ידי מה זוכה לבחינת משפט? על ידי צדקה. שעל ידי צדקה אוחזים במידת המשפט. כמו שכתוב, צדקת השם עשה משפטיו. וכמו שכתוב, משפט הוא צדקה ביעקב. כי צדקה הוא על ידי משפט. כמו שכתוב, אלוהים שופט. זה ישפיל וזה ירים. שמוריש לזה ומעשיר לזה. כשנותן צדקה הוא בחינת זה ישפיל, שמחסר ממונו. ובבחינת וזה ירים, שמעשיר לעני. נמצא שאוחז על ידי זה במידת משפט. ובשביל זה צריך להפריש צדקה קודם התפילה, כדי שיוכל לחלגל דבריו במשפט, שיהיה קולע לסערה ולא יחתי. וזה שאמרו חזה, למה נתן יעקב את הבכורה ליוסף? בשביל שקלקל אותו. משל לבעל, כן, שיוסף קלקל את יעקב. משל לבעל הבית שגדל יתום בתוך ביתו וכו'. כמו שכתוב, יחלקל יוסף את אביו ואת אחיו לחם לפי עטף. כמו הטף אל דרום, כן, הטף מלשון כיפה, דיבור. לפי הטף, היינו שהיה שגורה תפילתו בפיו על ידי הצדקה. שהיה שגורה תפילתו בפיו על ידי הצדקה, ועל ידי הצדקה שעשה נתן לו יעקב, שהוא מבחינת משפט את הבכורה, שהוא מבחינת תפילה. כמו שכתוב, אני נתתי לך שכם, אני די קשור מבחינת משפט. טוב, אז בעצם יש לנו פה עוד תוספת למבנה שלנו, כן, שעל ידי צדקה זוכים למשפט. אז זה מאוד מעניין, אז הוא לאט לאט ניכנס ככה להסביר את המושגים, כן, מה קורה פה בעצם. קודם כל בעצם, מה זה משפט? מה זה משפט? משפט זה שאנחנו שופטים את המציאות. נכון? משפט זה בעצם סוג של פרשנות. יש את מה שקורה סביבי, ואני מפרש לעצמי את מה שאני רואה, ומתוך הפרשנות הזאת אני מסיק מסקנות. זה בעצם תהליך של משפט, נכון? שאנחנו גם הדיינים וגם העדים, וגם בסופו של דבר אלה שגוזרים את הדין, כן? ומבצעים אותו. וזה תהליך של משפט. ובעצם באופן פשוט בשביל להתמודד בעולם, בשביל לחיות בעולם, אנחנו חייבים להיות בשיפוט מתמיד. כן? אין לנו ברירה כל כך, זאת אומרת. עכשיו, כמובן שכשאדם הוא נמצא באובר שיפוט, השיפוט שלו הוא מוגזם, עוד מעט נדבר, ננסה להבין מה זה אומר, אבל כשהוא יותר מדי שופט את המציאות, אז הוא מנסה, זה בעצם מגיע מאיזה מקום של פחד וניסיון שליטה וניסיון אחיזה במציאות ולהשתמש בה. על מה רבי נחמן מדבר פה? למה המשפט צריך להיות מופנה? יחלקל דבריו במשפט, כן? זאת אומרת, המשפט האמיתי הוא צריך להיות מופנה כלפי עצמי, לא כלפי המציאות. שם צריך להיות המשפט. מה זאת אומרת? מה זה המשפט שמופנה כלפי עצמי? אז אם כמו שהבנו, מה זה משפט? שאני רואה את הנתונים, ועכשיו אני מפרש אותם ואני שופט. ואני אומר, מה זה? מה קורה פה? לאן הדבר הזה הולך? עכשיו, בעצם ממילא, מה זה, פה אנחנו מבינים, כן, בעצם מה זה תהליך של משפט, יש תורה אחרת ותורה תתווה, אז רבי נחמן מחבר בעצם בין משפט להתבודדות, כן, שבין משפט לבין העלאת היראה הנפודה, כן, שבן אדם יש לו פחדים, או יש לו איזושהי, כל מידה נפולה, כל מידה שנופלת לו, מידה שנופלת זה בעצם שהיא מפעילה, האנרגיה הפנימית של אותה מידה מפעילה בתוכי רגשות שליליים. כמו פחד, צנאה, תאווה וכן הלאה. עכשיו, כשהמידה נופלת, מה קורה בעצם? איך אני יכול להעלות אותה? אני יכול להעלות אותה על ידי משפט. מה זאת אומרת על ידי משפט? על ידי בירור. בירור עם עצמי. עכשיו, המשפט, וזה עוד נקודה מאוד חשובה בהבנה של המשפט, וזה מה שאתה אמרת, שהמשפט הוא תמיד מחפש את הלב של הדבר. אבל לא את הפשרה החיצונית. הפשרה החיצונית היא, אני רוצה שהכל ייראה טוב, שהכל ייראה בסדר, שלא יריבו, כן? אבל המשפט באמת, הוא מחפש את האמת. ועוד דבר מעניין שקשור פה לנקודה, לפסקה האחרונה שקראנו, לעניין הזה של צדקה, אחד הדברים שהכי מפריעים למשפט זה הצדק. מה זאת אומרת? מה זה צדק? צדק זה החוויה האנושית הפשוטה שיש לכל אדם, שהוא חושב שהוא צודק. ידוע שהבתי כלא מלאים באנשים הצודקים, כן? כולם שם סגורים על זה שהם צודקים.
כי זאת חוויה אישית, אנושית מאוד פשוטה, שאדם מצדיק את עצמו, שאדם מספר לעצמו, זה בעצם קשור למשפט הזה, כן? סוג של משפט מעוקל, אני לא באמת רואה את המציאות. אבל שאני תמיד עסוק בזה לספר לעצמי שאני בסדר, שאני צודק. צדקה זה לשחרר את הצדק, כן? זה להוסיף היי לצדק, זה לפתוח את הצדק שלי. ולהצליח לראות שיש פה גם מישהו אחר, שאני לא נמצא לבד בעולם, שאני לא היחיד שצודק. יש פה מישהו אחר, ואני יכול, וכמו שרבי נחמן אומר את זה בצורה בוטה כמעט, כשאתה נותן צדקה למישהו, אתה משפיע את עצמך, ואתה מרים אותו. זה גם איזה מוזנאי. נכון. אתה משפיע את עצמך ואתה מרים אותו. מתוך הבנה שיש פה, יש פה אדם אחר, כן? יש פה מישהו אחר, שאני יכול לתת לו, אני יכול להרים אותו. ממילא כשאני מסגל לעצמי את התודעה הזאת, את התובנה הזאת, את המחשבה הזאת, שאני הולך להתפלל, התפילה שלי מכוונת. עכשיו צריך לנסות להבין איך זה קשור לתפילה. כן, אבל אולי לפני זה, בסדר, המשפט, תעזרו לי ככה לחדד, שאלות יש לכם, הערות על המשפט הזה? זה משפט לעצמי מאוד, אנחנו תמיד מדי אשמים ביחס למציאות. כן, אז אולי באמת הנקודה זה שמשפט, במשפט אמיתי אני לא מחפש אשמים. אבל יש לי תמיד נקודה חלשה, כאילו אנחנו נכנסנו אולי טוב, אז אנחנו חלק. נכון. אבל באמת המשפט הוא מה שעוזר, מה שעוזר לשפוט, לשפוט את עצמי, נכון? זה קשור למה שדיברנו קודם, על שני החלקים של החרב. על שבחו של מקום ושאלת צרכיו. ושתי החלקים האלה הם בעצם גם קשורים למשפט. בשביל להצליח לשפוט נכון, אני צריך מצד אחד להכיר בצרכים שלי. להכיר בהם כצרכים לגיטימיים. זה צורך שלי, יש לי צורך כזה. מצד שני, להכיר בזה שיש את הקדוש ברוך שנמצא מעליי, שנוכח מעליי, שהוא רוצה ממני משהו, שיש לו איזו תביעה כלפיי. עכשיו, הפער בין שני הדברים האלה ביחד הוא זה, הוא זה שיוצר את החרב הזאת, שדיברנו עליו, נדבר עליו בעריכות, בעזרת השם. התנועה, היכולת להפעיל את התחושה הזאת, כלפי חוץ היא קשורה למשפט. אבל אתם יודעים, הבור... זה גם יכול להיות קשור לעניין הזה, שלפני שאתה מתפלל, אתה לבד, אתה כאילו זוכר שיש את כלל עם ישראל. אז אתה גם נותן את הצדקה. הרי כשאנחנו מתפללים, נכון, ואתה ככה, תמיד אומרים שאתה מבקש על עם ישראל, ובפעל גם עליך, בתוכם. אולי זה גם איזשהו... נכון. כי באמת, בעצם החוויה של התפילה... נכון. כי באמת החוויה של התפילה זה משהו מאוד אישי. זה אמור להיות מטבעה, היא משהו מאוד מאוד אישי, שאתה עומד לבד, ואתה, זה מכוון, מכוון לזה, כן? שאתה עומד ואתה משתיק את הגוף, ואתה מדבר בלחש. למרות שכל התפילה היא בלשון רבים, כן? אבל התפילה מטבעה היא מאוד מאוד אישית, היא מאוד התכנסות פנימה. ולא רק זה, גם שבן אדם, אם אנחנו אומרים, אתה צריך לשאלה צרכה, אז אני צריך לבקש על, על הצרכים הכי בסיסיים שלי, למקומות הכי פשוטים, להיות מחובר אליהם, להרגיש אותם. להרגיש את החיסרון שנמצא שם. ולכן ממילא יש פה איזה מקום של התעסקות מאוד בעצמי, בתפילה. עכשיו, אני חושב שזה פשוט שבן אדם הוא מתעסק בעצמו, שהוא בחוויה אישית של עצמו, הוא בקלות יכול להיכנס לתוך איזה לופ כזה, ואיזושהי תנועה אגוצנטרית, כן, שהוא מסתובב סביב עצמו, כן, שהוא במרכז, וממילא, זו תפילה שהיא תקועה, כן? זו תפילה שהיא תקועה כי בעצם אין... אני לא פתוח בה. אני רואה רק את עצמי, אני רואה רק את החיסרון שלי, רק את ה... אז אחד הדברים שעוזרים לזה זה להתבונן בשבחו של מקום. ואז זה בעצם יוצר ציר אחד. ציר אחד זה ציר הזה בין שמיים לארץ. שזה פותח אותי לשמיים, פותח אותי לאין סוף, שהכל יכול להיות. שמי שאני מדבר איתו הוא באמת יכול לעשות הכל. ולקבל את זה בתודעה שזה אפשרי, שבאמת הכל, כל המציאות יכולה להשתנות. ומצד שני, יש לי את הצרכים הקטנים שלי, כאילו, את ה... שאני צריך פה שיסתדר, ושפה יהיה ככה, וששם יהיה... שזה כביכול סותר את, את הבקשה שלנו, נכון? כי אם השם יגאל את העולם, אז ברור שכל הפינס שלנו יסתדרו, כן? נכון? אז מה אני צריך, כאילו, אחרי גואל ישראל צריך לבקש רפאנו? ברור שאם יהיה גאולה, אז ברור שיהיה רפואה, מה? אבל זה עוד פעם, הדילוג הזה וההקשבה הזאת מצד אחד לדבר הגדול שאני מדבר איתו, ומצד שני הקשבה לאני הקטן שמדבר איתו.
וזה חשוב לתת מקום לשניהם. באמת לתת מקום לשניהם, לתת מקום של כבוד לשני החלקים. כן. עכשיו, פה אנחנו כבר מדברים בעצם על עוד מקום. שזה המקום הזה של המשפט, שהמקום של המשפט זה בעצם לאן הדבר הזה מכוון, לאן אני הולך. השם נמצא איתי והוא מקשיב לי, ויש לי את הצרכים שלי שלאט לאט הם יתמלאו ומשהו, אבל לאן אני הולך? לאן הדבר הזה הולך? לאן המערכת הזאת? לאן, מה הכיוון? על מה נכון לבקש? מאיפה מגיע המשפט? המשפט זה בעצם תגובה שלנו למה שקורה בעולם, למה שקורה במציאות. זה חלקל דבריו במשפט, זה דברים שאני מדבר עם השם, או זה דברים שאני מדבר סתם עם אנשים, כאילו, איך אני מדבר? פה לכאורה מדובר על התפילה, אבל זה קשור, זה גם וגם. באופן כללי, יש דיבור כזה של הבעל שם טוב, שהוא אומר שתמיד צריך להיות בדבקות, כן? עכשיו, מה זה אומר שתמיד צריך להיות בדבקות? גם כשאתה מדבר עם אנשים, אתה צריך להיות בדבקות עם השם. אבל אם אתה בדבקות עם השם, כשאתה מדבר עם אנשים, אתה לא תצליח לדבר, כן? בעצם הוא מדבר על זה שיש שתי רמות של דבקות. יש דבקות שהיא ברמה שהיא יותר... היא יותר סוג של אטמוספירה. זאת אומרת, זה המרחב שבתוכו אני חי, שהוא מרחב שיש בתוכו אלוקים, שיש בתוכו נוכחות אלוקית, במרחב הזה. ואני ערני לזה שבמרחב הזה יש נוכחות אלוקית. ועכשיו שאני מדבר עם אנשים, אני שם לב, אני מודע לזה, אני זוכר את זה, שגם השם נמצא פה, שיש פה גם נוכחות של השם. אני לא נמצא פה לבד. יש דין, יש דיין, לכן ממילא זה עוזר למשפט. עכשיו, אבל, וחוץ מזה, בתפילה יש דבקות שהיא לא דבקות של מרחב, שהיא לא אמורה להיות, יכולה להיות כזאת, כן? אבל היא אמורה להיות דבקות שהיא הרבה יותר מכוונת, ומוקדת. אני עכשיו מדבר עם השם, אני לא הולך ועושה דברים אחרים. עכשיו, בעצם אני חושב שהנקודה של לחלקל דברה במשפט היא ודאי שהיא נכונה גם לקשרים שלנו ולמערכות יחסים שלנו ולקשרים שלנו עם העולם, שזה לשים לב. מה קורה פה? ומה זה לשים לב? מה בעצם... יש שתי הסתכלויות על התפארת, שתי הסתכלויות על יעקב. הסתכלות של השתלשלות זה שהתפארת היא נולדת ממפגש חסד וגבורה. זאת אומרת, החיבור בין החסד לגבורה יוצר תפארת. ההתחלה היא מתחילה בחוץ. החיבור בין אברהם ויצחק יוצר את יעקב. כן, נכון, כתוב שאברהם עושה את העקדה. אז יש רמז כזה שגם יעקב מופיע, כתוב ויבקע עצי עולה, ויבקע זאת להיות יעקב. כן, שאברהם מבקע עצי עולה, ואז הוא בעצם, כשהוא רוקד את יצחק, אז הוא בעצם מאפשר ליעקב להתגלות בעולם, להתבלט בעולם מיצחק. כן, כי באמת עשיו הוא בעצם הבן של יצחק, לא יעקב. יעקב הוא הבן של אברהם ושל יצחק ביחד. אז זה הסתכלות אחת, וההסתכלות איך היא קשורה למשפט, זה ש... המשפט הוא בעצם מגיב. אני מגיב למה שקורה בחוץ, אני מגיב לכלים של העשייה. עשיתי דברים, כן, זה החשבון נפש הקלאסי של תורת המוסר, נכון? עשיתי דברים, פעלתי, עכשיו אני מתבונן עליהם, אני מסתכל עליהם, מה היה בסדר, מה לא היה בסדר, מה קרה, מה... זה רמה אחת של משפט שהיא מאוד חשובה. יש רמה אחרת יותר עמוקה, שמגיעה עוד פעם מהבנה שהתפארת היא המקור של המדיות. שבעצם יעקב הוא המקור של אברהם ויצחק. והתפארת היא הלב, שמשם בעצם הדברים מתחילים. והמשפט הזה הוא משפט אחר. זה משפט של חיבור לדברים. שתוך כדי שאתה מחובר לדברים, אתה יודע שאתה עושה אותם נכון או לא נכון. שתוך כדי שאתה פועל בהם, אתה נמצא שם. אולי זה מאוד קשור למילה נוכחות, כן? שאתה נוכח ואתה נמצא, ואתה ממילא, והנוכחות שלך יש בדבקות ויש בחיבור, אז אתה עכשיו, מה שקורה הוא מחובר, אתה בפנים, אתה לא... וזה באמת משפט אחר, סוג אחר של משפט, אבל לכאורה באמת הדרך להגיע אליו זה על ידי משפט מאוזן. משפט מהסוג הראשון שדיברנו עליו. למרות שגם שם זה, גם עוד פעם, צריך גם את המשפט לקלקל במשפט, נכון? כן. יש
כי בעצם מה זה המשפט? אני צריך לשים לב בשאיפה שלנו לחיים מתוקנים, אנחנו צריכים לתת, וזה בעצם העבודה של המשפט, זה לתת את המקום הנכון לכל דבר. ולתת את המינון הנכון לכל דבר מצד אחד, מצד שני להבין שזאת מערכת שהיא כל הזמן בתנועה, היא טבעה, כן? זה לא נכון לשאוף למצב מאוזן. מצב מאוזן אנחנו נגיע, יש עוד זמן, ברוך השם, אבל זה יקרה, כן? אנחנו נהיה במצב מאוזן, תחת האדמה. אבל בחיים אין איזון, אין דבר כזה איזון בחיים. לא קיים. יש כל הזמן תנועה, אתה צריך להיות, אתה רוצה להיות בתנועה, אז אתה לא מאוזן. כי כל פעם אתה מעביר משקל. בשביל ללכת, אתה יוצא מאיזון. אחרת אתה לא יכול לזוז, אתה לא יכול להתקדם, אתה רוצה להיות מאוזן, אתה לא זז. ובעצם ממילא, השאיפה היא לתנועה ולחיים ולחיות ולהתקדמות ולדיבור, שיש בתוכו כל הזמן מצד אחד תגובה למציאות, אבל מצד שני יש סוג של פיצויים. נכון? שאני עכשיו עושה, אני פועל עכשיו, נגיד, וזה דבר שאפשר להרגיש אותו מאוד חזק בנפש שלנו, כן? שאתה עכשיו נגיד הולך מאוד חזק לכיוון מסוים, נגיד לכיוון של רוח. הרבה פעמים, הרי יש הרבה אנשים שמרגישים את זה במוצאי שבת. כן? שמוצאי שבת יש משיכה לעשות דווקא דברים של חול. אפילו יותר מאשר שער השבוע. למה? כי אתה מרגיש שקצת יצאת מאיזון. כאילו הלכת לכיוון השבת הרבה, עכשיו אתה צריך איזה... ספק את הצד ההגש. ספק את ה... כן, כן, כי... עכשיו, גם את זה צריך לעשות, באמת, צריך לעשות את זה פשוט בתוך ה... אם אנחנו הולכים, אם מה זה חוסר משפט פה? אני אומר, זה או להתנגד לצד הגשמי, או ללכת איתו כאילו ולשכוח את השבת, ויאללה, זהו, נמאס, קורה בדרך כלל לצעירים יותר. אבל באמת, המקום הנכון בזה, למשל, מלאה ומלכה, מה זה מלאה ומלכה? לשבת לאכול, כן? לשבת לאכול, בנחת, מוצאי שבת, לשיר קצת, להיות עם המשפחה, עם הילדים. אחרי זה אפשר לעשות דברים אחרים, כן? אבל זה בעצם להתייחס נכון לרגע המעבר. יש פה רגע של מעבר. שברגע המעבר, אם אני לא מתייחס אליו, אם אני לא נותן לו מקום, אז אותם חלקים בתוכי שצריכים פיצוי, דורשים את הפיצוי שלהם. ובעצם המשפט זה לדעת לתת את הפיצוי הנכון, את כמה בדיוק צריך לתת וזהו, ולא יותר. ולא להיסחף אחרי זה. ולא, וגם, זה נכון גם לכיוון הרוחני, זה נכון גם לכיוון הגשמי, כן? זה נכון לכל תחום. זה בעצם העבודה של המשפט. כמה לראות איפה אני נמצא עכשיו, איפה אני, לאן אני הולך. ולכן ממילא, רבי נחמן אומר, זה מאוד חשוב, כי אם יש לי את החרב, יש לי את היכולת לשים לב, להיות מחובר, להרגיש את עצמי בין שמיים לארץ, להרגיש את עצמי, את השמיים ואת האין סוף שבי ואת הארץ שבי, את המקומות הנמוכים שבי, להרגיש את שתיהם ביחד ואת היכולת להיות בקשר ובאינטימיות עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מה אני עושה עם זה? לאן זה הולך? איך זה מתחבר בתוך החיים? וזה בעצם הדיבור הזה פה של המשפט. למה צדקה מובילה למקום המאוזן הזה? כי אחד הדברים שבהם אנחנו הכי שוכחים, הכי פחות שמים לב ובעצם הכי פחות יוצאים, והכי יוצאים מאיזון, זה בזה שאנחנו שקועים בעצמנו. בזה שאנחנו לא רואים אדם אחר. אנחנו לא רואים את המציאות סביבנו, מציאות קיימת. עכשיו, צדקה בעיניי זה יכול להיות גם חיוך, זה יכול להיות תשומת לב, זה יכול להיות להגיד שלום למישהו. עצם זה שאני, כן, אני שותף עם מישהו אחר. אני רואה שיש עוד אנשים סביבי בעולם, שיש עוד מציאויות אחרות. אני מכיר בהם. כמו שאני מכיר בעצמי, אני גם מכיר שיש עוד דברים, שיש עוד נוכחויות כאלה. שאולי אנחנו גם יכולים לעשות משהו ביחד, אולי יש מישהו שחסר לו שאני יכול לתת לו. ואני חושב שעיקר הנקודה פה שזה פשוט נותן לאדם פרופורציות. פרופורציות מול עצמו, מול העולם, מול הקדוש ברוך הוא. כן? הבנה שאם אני נותן צדקה למישהו, אז יכול להיות שאני עכשיו שותף לזה שתפילה של מישהו התמלאה. כן? זאת אומרת, אני עוזר, נכון? מישהו התפלל והוא היה צריך משהו, עכשיו אני בא ונותן לו, אז אני שליח של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אני בעצם מכניס את עצמי להיות חלק מהמערכת של ההשגחה, שהשם משגיח על העולם, מניע את העולם. וכשיש לי את האפשרות הזאת, אני נותן אותה, אני עושה אותה.
יש פה לכאורה שתי תנועות נפש הפוכות, כי צדקה אתה צריך להיפתח החוצה ולראות מה קורה מקצועי בחוץ, כדי להגיע למשפט שהוא נוגע לעצמך. נכון. כנראה שהצדקה זה האמת, כלומר הצדקה זה המקום שיותר נכון. אבל היית חושב שהדרך להיות מאוזן עם עצמי זה עבודה שהיא פנימית. אולי אומרים לך פה, תשמע, באמת, הדרך שאתה להיות מאוזן עם עצמך, אתה חייב להיות עם זולת. גם כדי שתקבל, כאילו, אתה פותח פה... על ידי מה זוכה לבחינת משפט, על ידי צדקה. אתה רוצה לזכות לה, כמו שהוא מתאר פה משפט, את המרכז הפנימי הזה, שיהיה מאוזן, אתה חייב להיות... קודם כל, כן. לא, אבל זה באמת גם קשור למה שאמרנו קודם, שאין מאוזן. כי בעצם מה שמניע אותנו לתנועה, הדבר הכי מרכזי שתמיד מניע אותנו בחיים זה אנשים אחרים. זה תמיד ככה, כן? זה איך שאנחנו רואים אנשים אחרים, זה המפגש שלנו עם אנשים אחרים, הרצון שלנו להיות בקשר, הרצון שלנו לא להיות בקשר. זה בעצם אחד הדברים המרכזיים שיוצרים תנועה אצל בני אדם. זה הקשרים שיש לנו, המערכות יחסים שיש לנו בני אדם. עכשיו בעצם ממילא אני יכול להבין מזה שמה שאתה אומר, מצד אחד זה מאוד נכון. זאת אומרת, זה קורה בתוך עצמי. אבל איך אני יכול לדעת על עצמי? אני יודע על עצמי ממה שקורה בחוץ. אני יודע על עצמי ממה שאני רואה. את עצמי, כמו הסיפור היפה של רבי נחמן, החיטה המשוגעת. תראו את הסיפור הזה? רבי נחמן סיפור על המלך שחזה בכוכבים, שכל מי שאוכל מהחיטה, דרך אגב זה סיפור אמיתי. היה בערך 50 שנה לפני שרבי נחמן סיפר את הסיפור הזה באנגליה, היה שנה שלמה שהיה פטריה על החיטה, שהחיבור הזה בין הפטריה לחיטה יצר LSD. אחרי זה דוקטור הזה שפיתח את ה-LSD זה היה מהפטריה הזאת. וכל האנגלים היו בטריפ, כאילו, לגמרי. האשימו את היהודים גם, לא משנה, אבל כן, אולי, לא יודע אם באנגליה, בכל אירופה יכול להיות שזה היה. אז רבי נחמן סיפר את זה בעצם מתוך ה... אז הוא אמר ש... אז המלך אמר, אז האוהב אמר, אז מה נעשה? נכין לעצמנו חיטה בריאה, כן? שחיטה שלא משגעת, לא נאכל ממנו. אז המלך אמר לו, זה לא יעזור, כי אם אנחנו... אם כולם יהיו משוגעים ואנחנו נהיה נורמליים, אז אנחנו נהיה משוגעים והם יהיו הנורמליים. כן? אז מה נעשה? אין ברירה. אז מה המלך אמר לו? נעשה תו לעצמנו על המצח. שאתה תראה את התו על המצח שלי, שאני אראה את התו על המצח שלך, אני יודע שאני לא משוגע. ככה אני יודע שהכל משוגע. אבל הפאנץ' פה בסיפור זה ההבנה שאני לא יכול לבד לדעת שאני לא משוגע. אני חייב מישהו שאני אסתכל עליו, ואז אני אדע שאני לא משוגע. שישקף לי, שאני פוגש אותו, שאני נותן לו, שאני מקבל ממנו, כן? שיש איזשהו קשר בינינו, שהוא בעצם עוזר לי לצאת מעצמי, וזה מאוד חזק ההבנה הזאת, שזה המשפט. זאת אומרת, המשפט, לזכות למשפט בעצם, לזכות לזה שיש לי נוכחות, שהיא פתוחה לעולם, ושהיא מכוונת מצד אחד, מצד שני, היא יושבת על עצמה והיא מחוברת, זה מרכז, זה לב כזה. זה רק על ידי תנועה שזורמת ממנו. עוד נקודה מהבעל שם טוב שקשורה לזה, שהבעל שם טוב אומר שכל דיבור שאתה מדבר, אתה בעצם מוציא את החיות שלך דרך הדיבור הזה. זה כן כתוב, נפשי יצאה בדברו. אתה אומר משהו, אז אתה בעצם מוציא איזושהי נקודת חיות שלך, אז איך אתה ממשיך לחיות? בעצם כל פעם שאדם מדבר, הוא מוציא את החיות שלו, הוא מקבל חיות חדשה. בעצם מה העיקרון של הבעל שם טוב? זאת אומרת, הדרך שלך להתחדש, הדרך שלך להיות כמעיין המתגבר, במקום של נביאה, זה רק על ידי הוצאה, מימוש, הפעלה. מה? צדקה. צדקה, בדיוק. נביאה שזורמת, מתמלאת כל זה. כן, נכון. זה הנקודה הזאת של צדקה, של דיבור, של פעולה, של... מפגש של יציאה החוצה לבני אדם, שאם בן אדם מתרוקן מזה, הוא לא עושה את זה נכון. הוא לא עושה את זה ממקום נכון. הוא עושה את זה ממקום שהוא מרגיש שהאדם השני תלוי בי, אני צריך להחזיק אותו, אני המושיע שלו. כן? זה טעות. אני בסך הכל שליח של השם. כן? זה אחד
אחד הדברים שהם, כן, בעיניי החשובים מאוד במצוות צדקה, שאין הבדל מבחינת המצווה בין שאני נותן פרוטה לעני או שאני נותן לו המון כסף. מבחינת המצווה זאת אותה מצווה. אין הבדל ביניהם. למה אין הבדל ביניהם? כי זה לא, אני, האדם הזה, הוא לא עליי, הוא לא האחריות שלי, אני שליח לרגע, ואני נותן כמה שאני יכול. אז אתה מכיר יותר את ה... השם דואג לו, זה לא אני דואג לו. אם אני לא, אני זה, אני אלך, אני אלמד אותו, ואני אעשה, ואני אחזיק אותו עד שהוא יעמוד על הרגליים, זה לא נכון. אלא אם כן, כמובן זה ביכולות שלי, והשם מזמן לי את זה, ויש פה מקום ומערכת שהיא נכונה והיא בריאה לזה, זה בסדר, כן? אז צדקה. אבל אם לא, אז לא, אין פה, כן? זו נקודה שמאוד חשוב להבין אותה בעניין הזה, צדקה. טוב. עכשיו בעצם, רבי נחמן עשה לנו פה איזושהי תנועה הפוכה. כן, מבחוץ פנימה, אבל בעצם אפשר להגיד שהתנועה היא מתחילה מהמשפט. וכשיש לי משפט, אני יכול לזכות לחרב. זאת אומרת, ליכולת לבטא את זה נכון, לכוון נכון את הדיבור, לכוון נכון את המעשה. שהמעשה הזה הוא מכוון והוא מדויק. וממילא גם אפשר להגיד שיש... בתורה ה' רבי נחמן אומר שיש שתי סוגים של תפילה. יש תפילה שהיא תפילה ישירה, כמו שאנחנו מכירים. שיש חיסרון, ואני פה פונה לשם, אני מדבר על החיסרון שלי. ויש תפילה אחרת שהיא נקראת, רבי נחמן קורא לזה תפילה מולבשת. והלבשה של התפילה יכולה להיות בהרבה דברים. זה יכול להיות במעשה, זה יכול להיות בדיבור. זה יכול להיות בשיחה, יכול להיות בכל מיני דברים. הוא אומר, אחרי גזר דין, התפילה צריכה להיות מולבשת. היא לא צריכה להיות ישירה. כי כשאתה מתפלל, כשאחרי גזר דין, אז התפילה היא מתקעת. זהו, גזר הדין, מה אתה יכול לעשות? זה הדין, וזהו. אז אפשר להלביש את התפילה. להלביש את התפילה זה בעצם להגיד את הרצון שלי, לעשות פעולה שהיא יוצרת מציאות, דרך זה שאני מאמין בהשם, שאני מאמין בחיבור שלי איתו, אני מרגיש את החיבור שלי איתו, ועכשיו אני עושה איזושהי פעולה שקשורה לזה. פעולה של אמונה, למשל, סיפור על הרבי מבלז הראשון. שהיה לו שני תלמידים, חסוכי בנים, שנים חסוכי בנים. ותמיד האנשים שלהם אמרו להם שאתם מגיעים לרבי, תבקשו, והם אף פעם לא נעים להם, הם אף פעם לא בקשו עד ש... אנשים אמרו להם, אתם לא חוזרים, אתם לא... אין לכם, אל תחזור הביתה, אתם לא מבקשים מהרבא, אל תחזור. שתיהם נכנסו לרבא, ואחד אחרי השני, אולי ביחד אפילו, הוא אומר להם, מזל טוב, בעזרת השם, כעת חיה, יהיה לכם בן. ואחרי שנה, לאחד נולד בן, ולשני לא נולד בן. זה שלא נולד לו בן, בא לרבא, אמרו לו, מה קורה? אז הרבי אמר לו, תקרא לחבר שלך שגם... ואז הוא קרא לו, שאל אותו, מה עשית אחרי שברכתי? אמר לו, הלכתי מיד, לפני שחזרתי הביתה בכלל, הלכתי, קניתי את כל המוצרים והמצרכים בתינוק. חדר תינוקות, זמין בשילה, זה משהו קומפלט כזה. חבילת לידה. בא הביתה לאשתו, אמר לה, מזל טוב, ברוך השם, עוד שנה יש לנו. ובאמת היה להם... אמרו לו, מה אתה מעשית? אמרו לו, חזרתי הביתה, אמרתי לאשתי הרבי ברך אותנו, בעזרת השם, ברכות של הרבי מתקיימות, בעזרת השם. בעצם זה הלבשה של תפילה, זה שהוא בא והלך ועשה מעשה, זה להלביש את התפילה. זה לבוא ולהגיד, הנה אני מאמין שזה הולך להיות, הנה אני מייצר את המציאות, אני נותן למציאות הזאת להיות נוכחת, אני לא... זה לא רק תחשוב טוב, תעשה טוב יהיה, כן? אם יש מציאות שהיא... לתת לה להיות, כן? אז כמובן שצריך להיות בצורה של משפט, צריך להיות עם תמימות, ועם ההבנה שבאמת אני מרגיש את ה... כן? שזה באמת יכול לקרות, ואני באמת מאמין בזה, וכן. כי אחרת זה באמת יכול להיות סתם חיצוני.
זה דרך שגם יהודים פשוטים יכולים לעשות מופתים. טוב, עוד נקודה שקצת נגענו בה, ועכשיו כאילו קצת פתחנו את הדברים, אז אולי נפתח את זה עוד קצת. זה מה הקשר בין שמירת הברית לעניין הזה של הבכורה והעניין של החרב. כן, דיברנו על זה, קצת נגענו בזה, אבל נפתח את זה קצת יותר. בעצם אז מה זה שמירת הברית? כן, ועל זה נראה את הקשר של זה, ונכון, דיברנו על זה קצת, כן, על העניין הזה. הנקודה פה, אולי זה יהיה קצת חזרה, אבל בסדר, לא נורא. חזרות זה טוב. הנקודה פה של שמירת הברית היא מאוד קשורה למה שדיברנו על המשפט. כי זה בעצם שמירת הברית, מה זה ברית? מה זה שמירת הברית? אולי לפני זה, מה זה יסוד? יסוד זה היכולת להיות בקשר עם העולם. יש את התנועה של הספירות שהיא מלמעלה למטה, ויש את היסוד שיוצא החוצה. שזה בעצם המתנה, כן, הרוח המיוחדת שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, שזה היכולת לתת ביטוי לעולם הפנימי שלה. לתת ביטוי וגם לקבל ולתת בעצם מהעולם. עכשיו בעצם אחד הדברים המעניינים שקורים בדיבור, שקורים ביסוד, וזה גם שקשור למה שדיברנו מקודם על הצדקה, זה שיש, הפעולה הזאת היא תמיד פעולה דו-כיוונית. כל פעולה שאדם עושה, כל דיבור שאדם מדבר, הוא תמיד דו-כיווני. דו-כיווני זה אומר שזה יוצא מבפנים החוצה, אבל זה גם מהדהד מבפנים, מבחוץ פנימה. בדיבור זה דבר שהוא מאוד חזק, אפשר להרגיש את זה. אתה יכול לחשוב על משהו, ואז אתה מתחיל לדבר איתו, פתאום הרעיונות שהיו לך בצורה מורפלת בראש, הם פתאום מתחילים להתבהר, כן? פתאום אתה יותר מבין אותם, רק על ידי זה שדיברת. ויש את, כן, השומעות אוזניך מה שפיך מדבר, זה בעצם הנקודה הזאת, זה לשים לב, זה להקשיב, שהתהליך הזה ייווצר גם, ייצור גם תהליך פנימי. שאין ספק שזה מאוד מאוד חשוב בתפילה. עכשיו בעצם שמירת הברית בהקשר הזה של היסוד, זה הבנה שפעולה של היסוד היא קשורה לברית, לברית שיש בינינו לבין השם. מה הברית שיש בינינו לבין השם? הברית שיש בינינו לבין השם, השותפות שיש בינינו לבין השם, זה שאנחנו, כן, אנחנו צריכים לפעול עם אל. לפעול עם אל. יש פה שותפות, כן? יש פה שותפות, יש פה פעולה משותפת, יש בעצם עם אלה, כשאנחנו אומרים חלק אלוקא ממעל ממש, שהנשמה של האדם היא חלק אלוקא ממעל, אז למה, למה? כן? מה, הקדוש ברוך הוא לקח חלק מעצמו ושם בתוכנו? כי אנחנו צריכים לפעול איתו. אנחנו שליחים, אנחנו סוג של שליחים של השם, של לפעול את הפעולות של השם במציאות. זה בעצם שמירת הברית. שמירת הברית זה הרובד הזה, שאני זוכר שאני בברית עם השם. אני שותף גם, כן? אבי, אמו, כן, נכון, נחינם, זה המקום, אחד המקומות הכי חזקים, שבעצם בו יש הברית שלי עם השם, זה היכולת להוליד ולהמשיך את העניין הזה, להמשיך את הברית, כן? להביא תולדות לעולם וכן הלאה, כן? שזה תפילת השלם, כן? שהיא בעצם סביב כל זה היא מדברת, מסתובבת, כן, תפילת השלה. עכשיו בעצם שמירת הברית, רבי נחמן מה הוא אומר פה? הוא אומר שתפילה תלויה בשמירת הברית. זאת אומרת, שבשביל שהתפילה שלי תפעל, שלתפילה שלי יהיה כוח,
אני צריך לשמור את הברית. עכשיו, מה זה לשמור? מה זה המילה הזאת, שמירת הברית? יש פה כאילו איזה תרתי דסתרי קצת, נכון? כי שמירה זה, זה, זה לסגור, זה לשמור, כן? אבל ברית, כמו שאמרנו, זה אקטיבי, זה פעילות, זה שותפות, זה תנועה, זה חיות, זה, כן? אז מה זה שמירת הברית? אז שמירת הברית בעצם זה, זה כמו שאמור וזכור בשבת. זכור זה לזכור, זה למלות, זה לראות, ושמור זה לסגור. זה מה לא, זה מה אי אפשר, זה הגבולות, זה הגדרות. שמירת הברית זה בעצם, וזה משהו שהוא מסתובב פה סביב כל הזמן בעצם בתוך התורה הזאת, זה ההבנה שנקודת החיבור, נקודת הקשר, נקודת החיבור שבעצם אנחנו יוצרים, בין הקדוש ברוך הוא לבין המציאות, בין הקדוש ברוך הוא לבין השכינה, שאנחנו יוצרים אותה, אנחנו מאפשרים לה לקרות, דרך הדיבור שלנו, דרך המעשים שלנו, דרך הפעולה שלנו, היא צריכה להיות מאוד מכוונת, צריך להיות מאוד קשובים אליה, מתי היא קורית, מתי היא לא קורית. כי היא בקלות יכולה לא לקרות, היא בקלות יכולה להיות משהו אחר. ובעצם מתוך הדיבור הזה אנחנו אפשר להבין את כל הדיבור של המקובלים, או על סיטרא אחרא, או על קליפות, או על... כי זה מגיע מתוך רגישות מאוד גבוהה להבנה שצריך לראות מתי אפשר להגיד, מתי אפשר להגיד, מתי אפשר לעשות, מתי אפשר לעשות, באיזה זמן, באיזה מקום, באיזה סיטואציה, באיזה קונסטלציה של אנשים, מתי זה נכון, מתי זה לא נכון, מתי נכון להגיד את המילה, מתי לא נכון להגיד. מצד שני, אצל רבי נחמן למשל, המקום הזה של השמירה, יש לו מקום אחר, יש לו פנים אחרות. השמירה היא לא כאיזושהי חוויה של צמצום, כן? של איזה כל הזמן, בואו נראה שאני לא טועה, שאני לא טועה, שאני לא טועה, כי אם אני עסוק בזה בעצם אני לא נמצא בברית, אני רק נמצא בשמירה, לא בברית. ובאמת אצל רבי נחמן כל הזמן היה את הדיבור הזה של להיות בביטחון, להיות בביטחון בישן, לחבר את עצמי, מה שדיברנו מקודם עליו. אטמוספירה של דבקות, אז רבי נחמן, איך הוא הציע לעשות את זה? אמר, דרכי שבא היום, הרי אני משליך את כל מעשיי, דיבוריי, מחשבותיי של היום, שהכל יהיה כרצונך. ויותר, אינני דואג כלל. כן? מה אכפת לי? זהו. זה הכל לפי הרצון שלך. אני יצרתי חיבור, אני יצרתי קשר. עכשיו, ממילא כל המעשים שאני אעשה, הם מחוברים. אבל... אם אני ארצה לעשות מעשה שהוא לא מחובר, אני ארגיש את זה. כי פתאום זה סותר את המרחב, את האטמוספירה, את המקום שבו אני נמצא עד עכשיו. אז זה יהיה חד יותר. אבל אם לא עשיתי הבהרה כזאת, אז קורית רוח שטות, כן? מה זה רוח שטות? רוח שטות זה תהליך איתי של רוחות קטנות, כן? שבאות אחת אחרי השנייה, של מעשים קטנים, של קצת תשתו, של כניסה לאיזה תהליך, של חוסר חשיבה. עד שאתה נמצא במקום רחוק מהמקום שהיית בו קודם. ובעצם שמירת הברית בהקשר הזה, זה מצד אחד כן לתת את האטמוספירה הזאת, אבל מצד שני להיות ערני ולהיות קשוב למקומות שבהם צריכה להיות ברית, צריך להיות חיבור. ומצד שני כשיש התעוררות למקום שבו לא צריכה להיות ברית, אז שם צריך להיות גדר, שם צריך להיות משהו חד, כאילו, ברור ובהיר. פה לא צריך להיות חיבור, פה אני לא יכול להיות בברית עם השם, פה אני לא יכול להיות בחיבור. ובעצם הרצון שלנו ליצור, יש לנו רצון ליצור חיבור כל הזמן עם העולם. כן? כל הזמן יש רצון ליצור חיבור, במציאות, להיות בחיבור איתה. ופה זה המקום של שמירת הברית שבעצם עוזר לכוון. עכשיו, כשאם אדם הוא מצליח להיות מכוון, אם אני מצליח להיות מכוון, אז בעצם מה קורה? אז יש מקום שבו יכולה להיות ברית. כן? סתם, אתן לכם דוגמה מעניינת. מן הסתם, אני מלמד עליכם זכות, שמן הסתם לא חשבתם על הסוגיה הזאת. אבל ידוע שלפי ההלכה, לגבר מותר להתחתן עם שתי נשים. חרם דרבנו גרשום עבר כבר מזמן. כן? עבר 1,000 שנה מהחרם, עברו לפני הרבה שנים. לפני בערך 300 שנה. 300 שנה. חרם זה 1,000 שנה? כן. ספרדים בכלל לא קיבלו את החרם. לא... אז למה לא מתחתנים עם שתי נשים? מה הסיבה? מה הסיבה שזה התקבע בעם ישראל בצורה מאוד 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 חזקה? למה? מה הסיבה? זהו, זה פירוש אחד שהוא פשוט במציאות.
הרב קוק אומר, אומר דבר מאוד מעניין. הוא אומר שלנפש של גבר יש יכולת לאהוב יותר מאישה אחת. אבל לנפש של אישה אין יכולת שהגבר שלה יוכל לאהוב שתי נשים. עכשיו, מה זאת אומרת? אז מה? מה אכפת לי? לא, זה בדיוק הנקודה. מה זה ברית? ברית זאת שותפות. עכשיו, אם הגבר הולך והוא נמצא עם מישהי אחרת, אז הוא עדיין אוהב את אשתו. אבל מבחינת אשתו, אין כבר שותפות, אין ברית. זה לא יעזור שמבחינתי, זה מה שדיברנו על הצדקה, זה היכולת לראות באמת את הצורך של אדם אחר, ולפעול לפי הצורך שלו. וזה בעצם ברית, כן? זה הנקודה של ברית, זה הנקודה של להיות בתוך משהו, בתוך הקשבה לצרכים שלו, למרות שיכול להיות שאני יכול לעשות גם דברים בצורה אחרת. אז מה? כן? הנקודה של ברית זה היכולת להתכוונן, להיות מכוון, להיות מרוכז, להיות ממוקד, בעצם בתוך נקודה, בתוך מקום אחד, שבתוכו זה יכול לקרות, בתוכו ההערה הזאת יכולה לקרות. עכשיו בעצם כשאדם הוא מצליח יותר ויותר לשמור את הברית, ומצד אחד להיות בחוויה של ברית בריאה וחיובית ומאוזנת, שזה קשור לשמירה, ומצד שני גם כברית, בברית עצמה, שיש הרגשה של ברית, של חוויה, של נוכחות של השם, של שותפות, וזה דבר שאפשר להרגיש אותו בהשגחה פרטית שיש על האדם, אפשר להרגיש אותו גם באיזושהי חוויה פנימית שלו. ממילא לתפילה שלו, לבקשה שלו, יש כוח, למה יש כוח? היא חלק מהברית. היא חלק מהקשר, היא חלק מהפעולה. אני מאמין בה, אני מרגיש אותה כחלק מזה שיש... אני בברית עם השם, אז הצרכים שלי הם גם חלק מהברית שלי עם השם, כן? ממילא. ואז לכן לתפילה יש הרבה יותר כוח לפעול. ופה אנחנו נכנס גם המקום של המשפט, שזה מתי נכון לבקש, מתי שזה קשור לטקט, וקשור ליכולת לשים לב, להיות קשוב לעצמי, לעולם, למציאות, לשים לב מה, איפה אני נמצא עכשיו, איפה אני עומד עכשיו. ובעצם הדמות הגבוהה של זה, זה משיח. שזה באמת מאוד מעניין, החיבור שרבי נחמן עושה פה. בין משיח, שהכוונה כנראה למשיח בן דוד ליוסף. שמשיח כאילו מקבל את זה, את היכולת הזאת, מקבל אותה מיוסף. את היכולת הזאת של התפילה, של משנת העולם, משנת המציאות. בואו נקרא רק את פסקה ה' ובעזרת השם אנחנו נדבר עליה השבוע הבא. צריך גם אולי עוד קצת להיכנס פה לכל כל הסיפור פה בין יוסף ליעקב. יש פה עוד הרבה ככה דברים שנמצאים ברקע. ועיקר של המחשבות זרות הם על ידי קלקול המשפט. כי משפט הוא בחינת עינין, עיניים. כמו שכתוב, ויבואו אל אין משפט. זה בחינת אין יעקב. ועל ידי קלקול משפט, בא קלקול העיניים, כמו שכתוב, כי השוחד יעבר עיני חכמים. זה בחינת מחשבות זרות שבתפילה, שהם עננים ומכסים על העינים. כמו שכתוב, סקוטה בענן לך, מעבור תפילה. ולעתיד שיתוקן בחינת משפט, כמו שכתוב, ציון במשפט תיפדה, שהמשך זה ושווה בצדקה, כן? אז התעבר עננים דמחסים על עינה, כמו שכתוב, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. ובשביל זה נקרא יוסף בן פורת עלי עין. טוב, אז זה, קצת ניגע בזה ונמשיך מפה שבוע הבא, אבל זה באמת דיבור מאוד חשוב למה שדיברנו קודם. כשבעצם שהעיניים שלי מכוסות, מכוסות על ידי ענן. מה זה אומר שהעיניים מכוסות על ידי ענן? אני בתוך הענן שלי, אני בתוך עצמי. אני לא רואה, לא רואה אף אחד אחר. ואם אני רואה מישהו אחר, אני רואה אותו דרך ענן. אני רואה אותו דרך ערפל, מה זאת אומרת דרך ענן? אני רואה אותו דרך ההשלכות שלי, דרך המשקפיים שלי, דרך איך שאני רואה את המציאות. אני לא רואה אותו. אני לא רואה עין בעין. אני לא רואה אותו. אני רואה את, כן, את הדימויים שלי, את מה שאני שם עליו. אז בעצם כל המשפט, וזה השוחד יעבר עיני חכמים, אז כל המשפט הוא מתעכל, כן? כי
כי אין לך חכם אלא מה שאין אף רואות. אז בעצם זה הנתונים שאני מקבל, זה הנתונים שאיתם אני עובד. וממילא בעצם, מה שזה גורם לאדם בתוך עצמו, זה גורם לו מחשבות זרות. מה זה מחשבות זרות? מחשבות זרות, בעצם איפה מגיעות מחשבות? מחשבות הן, זה כמו שאמרנו קודם, אם אני מדבר ואני בברית ואני בחיבור, אז זורמות מחשבות כל הזמן. מחשבות כהערות, כן, יש הרבה סיפורים על צדיקים שהם פתאום נפלה להם מחשבה, הם יחסו לזה ברצינות. לא מזמן קראתי סיפור על איזה צדיק, שהוא היה אמור לחזור על הבית שלו באיזה מקום, ברכבת, ונפלה לו מחשבה לסלום במרכבה. נסע למרכבה. לא קרה איזה משהו בדרך, בדיוק היה זה, מכוון, אבל הוא לא ידע שזה הולך להיות. הוא פשוט תקשיב לעצמו. כי הוא ידע שכשנופלת לו מחשבה, זה לא סתם, זה לא קורס, זה לא איזה דמיונות. עכשיו בעצם, מה זה מחשבות זרות? יש כל מיני סוגים, אנחנו נדבר על זה בעזרת השם, מה זה? כל מיני רמות וסוגים במחשבות זרות. אבל באופן פשוט, מה שרבי נחמן נראה לי, שמה שהוא מדבר פה, שזה מחשבות זרות זה קלקול המשפט, שזה בעצם, יש מחשבות שהן זרות לי. שאני לא מבין מאיפה הן באות. מאיפה הן באות? הן באות מכל מיני אפשרויות שהייתי צריך לחשוב עליהן, שהייתי צריך להתמודד איתן, שלא עשיתי אותן נכון. ועכשיו האפשרות הזאת, המשפט המקולקל, הוא עדיין נמצא בתוכי כאפשרות. כי לא קרתה פה זרימה נכונה. בעצם באיזשהו מקום בתוכי אני יודע שלא הייתי בסדר. אז עכשיו, אז אני לא מודה בזה בפני עצמי, כי אני צודק תמיד. אז עכשיו מה קורה? זה מופיע כמחשבה. עכשיו זה מופיע כמחשבה שיכולה להיות בהקשר כזה של לא הייתי בסדר, זה גם יכול לעבור עוד כל מיני תחפושות בדרך. שפתאום אני חושב על משהו, אני לא יודע איך זה קשור. מה זה חרדות שאנשים כל המסרדים? כן. חרדות בעצם זה עירות נפולות. כן? זה נפילה של העירה. מה זה נפילה של העירה? זה בעצם גם קשור, באופן פשוט זה גם קשור, הכל קשור בהקשר הזה, כל המשפט, כל המקומות של מידות בגבולות, כן. זה קשור לקלקול המשפט, כי מה זה חרדות? חרדות... זה משהו שבא מהילדות או מאיזה סרט שעברת. כן, אבל זה לא מתחיל מזה, ממה זה מתחיל? מחרדות הן מתחילות בדרך כלל, התקפי חרדה שיש לאנשים, זה מגיע בדרך כלל מסוג של עומס. גדול מדי, שאני לא מצליח לשפוט את המציאות. אני לא מצליח לפגוש את העולם, זה גדול עליי. יש את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה. טוב, אני יודע שאני יכול לפתור את זה, אבל כל אחד עושה לי קצת לחץ. כל הלחץ הזה מצטבר ויוצר התקף חרדה. עכשיו, יש אנשים שלא עושים כלום, והם עם התקפי חרדה. אבל זה גם, למה? כי אני צריך לעשות את זה, אני צריך, אבל למה לא עשיתי? והייתי צריך לעשות ככה. וזה בעצם, המשפט הוא כל הזמן עובד. אם אני לא מפנה את המשפט לכיוון הנכון, אז הוא עובד לא נכון, והוא יוצר נזק. הוא יוצר, לכן בדרך כלל אנשים כאלה, הכניעה שלהם זה לצאת לחופש, כי שאני לא צריך לעשות משפט, שאני לא צריך לעשות כלום, שאני לא צריך להתמודד, שאני לא צריך שום לבית השולחן, זהו, אין, אפשר לנשום. אבל זה לא פותר כלום. כי ברגע שאני אחזור לחיים, אז אותם דברים נשארו שם. שהם עדיין יחזרו אליי בעצם באותו מקום. וההתמודדות הנכונה זה בעצם להתחיל לעשות משפט. מה זה להתחיל לעשות משפט? אני חושב שבדרך כלל הדבר הכי חשוב בהקשר הזה זה קודם כל להכניס את הקדוש ברוך. זאת אומרת, זה אוקיי, זה לא עליי. זה לא עליי. יש פה מישהו שמנהיג את העולם, שמנהיג אותי. יהיה בסדר, ואם לא יהיה בסדר, גם יהיה בסדר. הנקודה הזאת של אמונה היא מאוד משמעותית בהקשר הזה. רבי נחמן אומר שמי שיש לו בעיות באמונה, אז יש לו נדודי שינה. כן? קשה לו להירדם. כי להירדם זה לשחרר, זה לעזוב. לתת לעצמי לדעת שזה כבר לא בעיניים שלי. כמו, סיפרתי לכם את הסיפור הזה על התלמיד של הבעל שם טוב שהביא יין.
תלמיד של הבעל שם טוב נסע להונגריה מפולין, מז'יבוז', אחד מגדולי תלמידיו, נראה לי שמדובר על רבי זאב קיציס, והוא נסע העונה של הענבים, זה סוף הקיץ, שבעצם באזורים שלהם זה בעצם היה חגים. וכאילו אלול תשרי, שזה החודשים הכי גבוהים אצל הבעל שם טוב, הוא ויתר עליהם בשביל להביא יין כשר בתכלית הכשרות לבעל שם טוב. לשנה שלמה, חבית גדולה של יין, הוא נסע והשגיח על הדריכה של הענבים ועל הציסה ועל הכל, ובסוף העמיס חבית על העגלה, לא ישן בלילות, הוא ישן על החבית, שמר עליה, ושמר עליה באמת בצורה הכי טובה שיש, לא ישיר אותה לרגע. ואז הוא הגיע בלילה עם החבית על העגלה למז'יבוז', והוא דופק בלילה של הבנשים, אומר לו, רבי הקדוש, סוף סוף, ברוך השם, הגעתי עם חבית של היין, והוא שומע מאחור הצעקה של המגיע הקוזק, הפרה של השריף המקומי של מז'יבוז', מה זה, הביאו פה יין שרף? אסור, צריך... הוא לא, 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 זה יין, הוא לא, לא, לא מאמין לכם, אני רוצה לטעום. פתח עולה לזה, פותח את החבית, מכניס את החרב שלו, טועם, זה יין, סליחה. עכשיו, כל היין יין נסך. אז, ואז הוא, רבי זאב, ככה, רואה את זה, ולא יודע מה לעשות עם עצמו, הוא מתחיל לבכות, הוא אומר, מה, ככה השתדלתי, והכל היה לשם שמיים, והכל. אז הוא אמר לו, נכון, השתדלת, אבל השתדלת יותר מדי. לא השארת מקום להשם, להשתדל גם. לא נתת לו מקום גם להשגיח. טוב, שלכם שנזכים. Thank you.